אומרת לו הכל על מה היא מרגישה. הלך הכל פרוץ היום ושאין בושה. הוא מרגיע ומספר לה את הכל, שזה שנים שהוא לא מחפש נשים, הוא מחפש אישה. והיא בגיל שאין לה זמן לשחק יותר, חוץ מכמה אתה אויב וזה סיפור אחר. הם נפגשים ביום ראשון עד אז היא לא תוכל לישון, אבל לוקחת בחשבון טיפה, תרגיש בנוח את בקשר על הספה. הכל הבא תירדם אותה, נראה לי מהמם כזה מחובר לשורשים אבל בלי כיפה. אני אביא אותך לאמא בטח היא תשמח, יושב בבית בקרים בנילות נברח. אני אוהב אותך המון, אני אהיה הפתרון, אתה תבטיח שהפעם לא אגבול. כזאת מתוקה, ולמד דבר ראשון אני בזמן האחרון פחות מוכן לזוגיות ואהבה. אז אם מתאים לך ליהנות אבל להסתתר, מוכנה להתנסות במשהו אחר. תהיי פה עוד 20 דקות, תגיעי בלי הרגשות, תחזיקי את הלב חזק.